להיות עם חופשי בארצנו. בסוף המנדט הבריטי, היחסים בין השלטון הבריטי ובין היישוב היהודי היו קשים. הבריטים רצו לסיים את המנדט ולחזור הביתה. שברו את הראש מה לעשות עם הארץ הזאת. הערבים רצו אותה לעצמם, וגם היהודים. אחרי הרבה ועדות והחלטות וספרים לבנים, החליט ארגון האומות המאוחדות, האו"ם, שהבריטים יחזירו את המנדט שקיבלו על הארץ, יחזרו הביתה לבריטניה, והארץ תחולק בין היהודים לערבים. וזהו, מחלקים את הארץ בלי ספרים לבנים, שחורים, ירוקים. כן, גם מחלקים. תראה את מפת החלוקה לפיה. למשל, העיר באר שבע היא חלק ממדינה ערבית. ביישוב היהודי היו תגובות נזעמות על חלוקת הארץ ומתן שטחים נרחבים לערבים. לדוגמה, תגובת ארגון הלח"י כאן בדף הארגון. מגנה את חלוקת ארץ ישראל שהינה פשע כלפי האמת ההיסטורית, הגיאוגרפית והכלכלית של הארץ וגזל כלפי העם העברי. העם העברי לא הכיר ולא יכיר לעולם בביתור מולדתו. האו"ם מינה ועדה מיוחדת בשם ועדת אונסקופ שבדקה את המצב בארץ ישראל. באוגוסט 1947 הגישה הוועדה את מסקנותיה לאו"ם. הוועדה קבעה את חלוקת ארץ ישראל לשטח יהודי ושטח ערבי. היישוב היהודי הסכים לקבל את תוכנית החלוקה בצער ובלב כבד, כמו שאפשר לראות בסטטוס הזה. נציגי הסוכנות היהודית הצהירו כי הם רואים בצער את התוכנית לחלוקת הארץ, אך נענים לה למען השכנת שלום. אחרי 2000 שנות גלות, מדינות עולם מכירות בזכותו של העם היהודי להקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, ומצביעות בעד הקמתה של מדינה יהודית.